אפשר להסביר על פי כל מה שאמרנו פה, מה שאומר המדרש רבה. אומר שכאשר נבוכדנצר היה שולט על עם ישראל, היה לו תנין אחד, והוא היה בולע כל מה שהיו משליחים לפניו. אמר לו לנבוכדנצר, לדניאל, כמה כוח יש לתנין הזה שהוא בולע כל מה שמשליחים לפניו. אמר לו דניאל, הנביא, תן לי רשות ותראה איך אני מתיש אותו. נתן לו רשות נבוכדנצר לדניאל, הוא עשה דבר בחוכמה. מה עשה דניאל? לקח את התבן, התמין לתוכו מסמרים, השליך לפניו, ואז התנין הזה, דבע, מה קרה? הוא אכל את התבן, והוא לא ידע שבתוך התבן יש מסמרים. הוא אכל את רבותיי את התבן עם המסמרים, והמסמרים נקבו לו את המעיים, והרג אותו. הדה עוד הכתיב, והוצאתי את בילו מפיו. והנה ידוע שהמדרש קורא לפרו הרשע, תנין. מי זה תנין? פרו זה התנין. מה זה תנין? נחש. פרו, נבוכדנצר, זה אותו קליפה. קליפה שמה? פה בא להגיד לנו מושג גדול ביותר. אומר נבוכדנצר לדניאל, תראה, יש הרבה אנשים שמה עושים אצלכם? לומדים תורה, כביכול לומדים את השם, אבל מה קורה? הם נופלים באבום גם הברית. למה? כי מה קורה? הם נותנים את הכוחות של מה? של התורה והתפילה שלהם לסית רחרה, לתנין, ליצר הרע. כי מה שקנה עבד, קנה רבו. לכן קוראים בתהילים, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי? הקדוש ברוך הוא לא מניע את האדם ללמוד תורה, אבל המציאות הקיימת היא מציאות שאי אפשר להחליף אותה. כשהאדם חוטא, יונקים מהתורה והתפילה שלו החיצונים, הסתרה אחרה. מה שקנה עבד קנה רבו. אומר נבוכדנצר, אתה רואה את התנין שלי, שזה הנחה, זה הסתרה אחרה? הוא יונק את מה? את התורה והתפילה של מה? אלו שפוגמים בברית. למה? כי התנין אוכל. מה זה אוכל? הגמרא אומרת, וגם במדרש, והנביא בפסוק אומר, אכלה ומחתה את פיה. הנביא מגדיר אישה שבוגדת בבעלה, אכלה ומחתה את פיה. מה פירוש? כביכול מנקה השם מרחם את כל מה שהיא חטאה. אבל מה היא עשתה? היא אכלה. אכלה, בגדה בבעלה, באבון, גם הברית, במשקף, ביה אסורה. ומחתה את פיה, נקטה את זה. אז מה קורה? האכילה היא נקראת בשם תאוות המין. תאוות אבון, גם הברית. לכן זה נזכר על מי שבוגדת בבעלה, חס ושלום. אז מה אומר? אומר נבוכדנצר, אתה רואה? הנה, כל אלו שמה? שלומדים תורה וכביכול עובדים את השם, אבל מה קורה? התנין, הסתרא אחרא, לוקח להם הכל. אומר דניאל, בוא תראה, יש בעם ישראל אנשים צדיקים אמיתיים, עובדי השם אמיתיים. מה הם עושים? התורה שלהם, התפילה אצלהם, הם בקדושה ובטהרה. תן לי רשות ונראה לך איך אני מצליח את היצר הרע. מה עשה דניאל? הוא לקח תבן. מה זה תבן? התבן אומר, הזוהר הקדוש זה הפשט של התורה. אבל דניאל רבותיי, מה עשה? לקח מסמרים. מה זה מסמרים? שנותנים מכה במסמר, המסמר חודר עמוק. המסמר, רבותיי, זה הקבלה, זה הפנימיות. זה הלב של היהדות. אומר דניאל לנבוכדנצר, תסתכל מה אני עושה ואיך אני מפיל את התנין את היצר הרע. מה עשה? הכניס בתבן, שזה הפשט של התורה, את הלב של התורה, את היהדות. מה זה? הפנימיות, הקבלה, סודת הדברים בכל דבר ודבר. נתן את זה ליצר הרע, לנחש. הסוד של התורה, רבותיי, הכניע את התנין הזה והרג אותו. ניקל אותו מעין. למה? כי זה הכוח של הפנימיות של לב התורה. להכניס בטבן, בפשט, את הלב של היהדות של התורה, זה הפנימיות של רבי שמעון בר יוחאי. וכך מה אנחנו נעשה? ננקב את המעיים של הסתרא אחרא. אבל אם רבותיי, נהיה רק עם הטבן והפשט, לא נלמד את פנימיות התורה, לא נבין מה אומר רבי שמעון בספר הזוהר על שמירת הברית. איך נבוא ונרצח את התנין הגדול, כל מה שנעשה ילך לסתרא אחרא ויעריך את הגלות שלנו בעוונות הרבים.